זה הרמז להפסיק את המוזיקה, לא? להפסיק כדי להתחיל אחת עוד. בואו נבדוק פעם קווים, מיקרופון של כל הזה. נראה לי ערב טוב, לילה טוב. אז אנחנו נתחיל עכשיו את ההופעה. נתחיל בשיר הראשון שנקרא ימים לא פשוטים. ימים לא פשוטים. בואו נשמע מה הולך שם.
מהממות. אז אני מאחלת לנו שכולנו נצליח להפוך לחלקיקים. נעשה את השיר הבא שיצא עכשיו, הכל דפוק. בסדר? אנחנו פשוט לא אין לנו רשימת שירים, אז אני צריכה להגיד להם מה מנגדים. אז יאללה, בוא נראה. טוב, שמחה להזמין את סיוון. טוב, השיר הבא עוסק בהתקפי חרדה קלים, בהתקף חרדה קל, אחד ספציפי, שאז כתבתי את השיר. כזה, בוא נשמע. התקף קל, לא כזה שרוצים למות, רק כזה שמאוד סוערים ולא קשה מאוד להכיל את הרגע ולא יודעים מה להחליט, משהו מהסוג הזה. אוקיי? יאללה. מתבלגל ומריח
יותר ותוקף שלא רואים מבעי הספק קיפאון שתעיר הייתי בזה, היה לי בזה עכשיו עוד נשאר לסוף הייתי בזה, היה לי בזה עכשיו עוד נשאר עכשיו נעשה את ימי חיינו. איזה סון. איזה סון. איזה שירים יפים. בינתיים לא הולך לי בדיבור עם הקהל, ואני עובדת על זה. אני עובדת על הקטע הזה של הדיבור, לפעמים נפתח לי רק באמצע ההופעה. אז זה לאט לאט, תכף נבין. עכשיו נעשה שיר שנקרא ימי חיינו. זהו, נעשה אותו?
קדמה כזה. מעדיפה להיות מאחורה? אני לא רואה אותך ככה, זה מפריע לי. בואי. עדיף. טוב, דרכים על זוגות. מה שקוראים לך. אז אני מתחילה, לא סיבר. הדרכים, זהו בוא
בירה אחת, בבקשה בירה. חבר'ה, אני רוצה לספר לכם מי הנגנים המאמנים האלה. דניאל ספיר, מנגן על הבאס, ושר עושה קולות, והוא חלק מכל מה שאנחנו מנגנים, זה ממש עיבוד שעשינו ביחד, נכון דניאל? אפשר להגיד, וסיוון צופדן, כל אחד בפני עצמו הוא פנומנה, וכותב שירים ויש לו את היצירות האישיות והמדהימות שלו, ואני באמת ממליצה לעקוב אחריהם. ועומר כהן, שהצטרף אלינו לאחרונה. גיגי. עומר, את אולי כזה רצינית, ואתה... כן, מה קורה איתך? יופי. ונוגה שלב, זאת האישה הלב, העבודה, בסדר, עכשיו אנחנו נעשה, אז אתם בסדר, אתם מוכנים, אתם הכל טוב? עדיין לא משהו בקטעי המעבר, אני מקווה שיפטר לי. נעשה שיר שנקרא בנות ישנות. כשהבנות ישנות זה זמן שאימהות שהן מוזיקאיות ויש להם ילדים צעירים, אז הן יכולות לכתוב שירים. בנות הלכו לישון, אפשר להשתמש בגיטרה. זהו, יש שם עוד כל מיני דברים בשיר הזה. בואו נקשיב לו. רגע. שהקהל יכול להצטרף, זה כזה, בואו ננסה ביחד, זה כזה זה נמוך. לא, זה לא מהיר את הבנות, זה כאילו סאונד של המדבר, בואו ננסה.
רגע, יש את עדיף בפלייליסט? עדיף הוא לא... עדיף לא... בסבב הבא של הלהקה נכניס את הלהקה. עדיף שלא. אוקיי. טוב, השיר הבא הוא... טוב, די, לא בא לי... אני אגיד משהו על שירים. שירים הם מדריכים. זה דרך כזה לפגוש את עצמך ולדעת על מה אתה חושב ומרגיש באותו זמן. וזה דרך להתחבר וזה... זהו, זה השירים. נעשה שיר שנקרא ריספקט עכשיו, וזה קטע שהקהל יכול להשתתף. אתם רוצים לשיר? כמה אתם רוצים לשיר? אז זה הולך ככה, תראו. החלק שהקהל שר זה עושה מין מקהלה כזאת, אבל זה הולך ל... אני חייבת להגיד שאתם בין המהירים בתבל, זה היה מדהים. אז אתם מוכנים? הבנתם? אז אנחנו נתחיל את השיר, ואז לקראת הסוף יגיע החלק שהקהל שר. אחי, אני זכרת את זה אנחנו נשיר את השיר, את הריספקט, ואז אנחנו נשיר את השיר, ואז לקראת הסוף הקהל שר את החלק הזה. ואז אני אעשה איזה משהו על הרקע של המקהלה שנשאר את זה. בסדר? יאללה, בואי נתחיל. רק הבנים! אוקיי, זה הולך ככה. אבל זה שיר רציני וזה, אתם תראו תכף, הוא מדבר על נושא רציני. יאללה. הכל קורה... רגע, אני לא מוכנה. איך נתחיל? הכל... לא, לא. הכל עובר? לא עובר. הכל חולף? הכל קורה כל כך מהר. הכל קורה. הכל קורה למוח שלי. הכל שורק. הכל שורק. הכל... נראה לי זה טוב, תתחילי אם הכל קורה כל כך מהר ואחרי זה... זה לא המילה, זה לא קורה. הכל עובר? את רוצה שאנחנו נתחיל ואז תתחרק? למישהו יש שירונט ב... השיר הזה עוד לא יצא, הוא יצא כשהאלבום האדום שאנחנו מוציאים כהרכב עכשיו יצא עוד חודש, ואז גם השיר הזה יהיה בתוכו. אז בואו נראה, מקסימום יהיה לו מילה אחרת. 1, 2 1, 2, 3, back! לא יגיד לזה. 1, 2, and you know what to do. זה יצא בגן. אוקיי, בואו נראה. הכל קורה כל כך מהר, ככה זה, אתה שוכח להסתדר, חיים עם זה, ועם הזמן זה יתבהר. הכל קורה כל כך מהר, ואנחנו לא נותנים לך
15, דן, אמרתי לך. 15! לא, אבל רגע, לגבי השיר הזה עכשיו, היה חסר חלק, כי לא היה, הגענו לחזק. החלק שהיה חסר זה בסוף של השיר, יש גם תפילה, שבה אני מבקשת הזדמנות גם להאמינים למצוא דרך לדבר ולהרגיע, וגם את כל הבלגן והכאב, ומרגישה שזה משימה לסדר את הסיפור הזה. אז זהו, במילים מקוצרות. טוב, שיר אחרון, כאילו השיר הבא זה היכל. נעשה אותו, אז רגע, ושירים בלי תופים אפשר? שיר שקט בלי תופים אפשר? שיר בלי תופים אפשר אחרי זה? מה נעשה שיר אחרון? צריך לצאת מהר. לצאת? לצאת ואז שיר שקט. טוב, בסדר, אז יש פה איזה זה. רוצה להגיד תודה לכל מי שבא. יש כמה אנשים שקשורים אליי מכל מיני מרחבים בחיים שלי. מרגש אותי לראות, וגם מי שהגיע, שהוא מתעניין במוזיקה, אז תודה שבאתם. זהו, תודה, אנחנו עוד חודש יוצא אלבום, הלוואי ותשימו פליי, תקשיבו, אולי הוא יעזור לכם במשהו, לי בטוח הוא עזר. אז נעשה את לצאת, זה משאלת לב, נגיד את לצאת כתבתי לפני כמה שנים, אני גרתי בתל אביב 20 שנה, ורק השנה עזבתי, וכבר הרבה שנים אני רוצה לצאת, וכתבתי אותו ואמרתי, תכתבי את מה שאת רוצה, שזה לא ייעלם, לצאת. לקח איזה 5 שנים אחרי שכתבתי השיר, ובסוף הצלחתי לצאת. והאמת שעוד לפני זה הרגשתי שיצאתי. בסדר, אם אפשר להבין מזה משהו, יאללה, נעשה אותו. קדימה, לפני שהשכנים יבואו. לפני שהשכנות יבואו. לא יבוא אף אחד. רגע, מתחילים ביחד, נכון? רק שאפשר. מי יבוא לפה לחור? בנות ישנות. כן, אפשר? Bye.
אז עכשיו, תודה שהקשבתם. דניאל זפיר, סיוון. נוגה שלם, נוגה שלם. טוב, זה טוב שאתם כאן, כי אנחנו נעשה עכשיו שיר ביחד שאנחנו עושים כפיים כאלה. אני צריכה למצוא את הסולם, או שאני לא יכולה סולם? זה שיר שכתבתי בתקופה האחרונה, בזמן שפרצה המלחמה. יש בו איזו בקשה להיפגש. שימי את השיר גם במיקרופון, בקהלה. תפילתי שמה אוכל, פגוש את עצמי בהיכל, כמה תלאות לב ועבר, יום מלחמה נוסף נגמר. בין הבקרים, בין השמשות, אל תוך עינייך הכל, מחולת אש ולהסכים להצמיח שורשים. גם אתם יכולים. אשא תפילתי שמה אוכל, לפגוש את עצמי בהיכל, כמה תלאות לב ועבר, יום מלחמה נוסף נגמר. בין הבקרים, בין השמשות, אל תוך עינייך הרכות, מחולת אש ולהסכים להצמיח שורשים. את עושה טוב, את עושה טוב, טוב, את עושה טוב, את עושה טוב, את עושה טוב, טוב, את עושה טוב, את עושה טוב, את עושה טוב, טוב, את עושה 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 יש פה כובע, ואתם מוזמנים למלא אותו למלא אותו כדי ש...